סיפור אמיתי שהיה פעם, ונראה אם תזהו במהלכו את הנקודות הכל כך אקטואליות, גם לכאן ולעכשיו. אז השנה היא שנת 1977, ונספח ישראל בוושינגטון, שהוא פרוד טרי מאשתו, מנהל קשר רומנטי עם עובדת מקומית של ה-National Bank. ואותה עובדת שהוא מנהל איתה רומן, מספרת לנספח, שימו לב, שלא אחרת מאשר לאה רבין, רעיית ראש הממשלה הישראלי, מחזיקה בסניף הבנק שלה חשבון דולרים. אופה, נדלקה נורה אדומה אצל הנספח. לא היה מדובר על שמפניות בסיטונאות, או סיגרים יוקרתיים, או תפנוקים מצד חברים מפוקפקים, או מתנות ממיליארדרים בעלי אינטרס כזה או אחר. מקור הכסף לא היה בעייתי. מדובר היה בתשלומים שהתקבלו כדין בימים בהם רבין כיהן כשגריר ישראל באו"ם. זה היה בין השנים 1968 ל-1973. תודה יפה אהובתי. אז למה בעצם נדלקה נורה? מה הייתה הבעיה? הבעיה הייתה שבאותה תקופה, בהתאם לחוק שהתחיל בכלל במשטר המנדטורי בארץ ועבר כמה גלגולים ותיקונים לאורך השנים, אז באותה תקופה היה אסור לישראלים ששבו ארצה להחזיק מטבע זר ללא היתר. וללאה או ליצחק רבין לא היה היתר כזה. למה לא היה להם היתר כזה? כי הם לא ביקשו. ולו ביקשו היתר, לא מופרך היה אם היו מקבלים אותו. אבל מכיוון שגם לא קיבלו היתר וגם לא סגרו את החשבון כנדרש עם שובם ארצה ב-1973, נראה היה שהזוג רבין עברו על החוק. השמועה הזאת על חשבון הדולרים החלה לפרוץ כנפיים, והגיעה עד לאוזניו של העיתונאי דן מרגלית, עיתונאי בעל זכויות רבות. מרגלית פעל במרץ כדי לאמת את המידע הזה, ואז שלח בנידון ידיעה למקום עבודתו בעיתון הארץ. מערכת העיתון לא התבלבלה, נכון? הבחירות הקרובות לכנסת היו במרחק של חודש אחד בלבד, אבל מערכת העיתון הארץ לא הושפעה מהשאלה מה פרסום כזה, מה פרסום של ידיעה כזו יעשה למספר המנדטים של מפלגת השלטון. ולהזכירכם, מדובר במפלגה שגם ככה באותה תקופה מאוד נחלשה בעקבות מחדל מלחמת יום הכיפורים. מערכת העיתון לא ניסתה לקבור את הסקופ באחד מהעמודים הפנימיים, אלא פרסמה את הסיפור הזה בעמוד הראשי. למה? כי זה בדיוק תפקידה וחובתה של תקשורת חופשית במדינה דמוקרטית. אני מתקדמת בסיפור. סיפור טוב, לא וטורי? אל תישאר במתח. אני מתקדמת בסיפור. היועץ המשפטי לממשלה באותה עת, אתה יודע מי היועץ המשפטי לממשלה באותה עת? בן אדם שאתם מתעסקים איתו לא מעט, אהרון ברק. אז היועץ המשפטי לממשלה באותה עת, משפטן ושמו אהרון ברק, קורא את הידיעה הזו בעיתון ומחליט לפנות למשטרה. המשטרה בודקת ומאמתת גם היא את הידיעה הזו. ראש הממשלה, יצחק רבין, מקבל מהיועץ המשפטי לממשלה הודעה על כך שהוא וגם אשתו נדרשים לתשאול בנושא. נפתחה חקירה ונערכה התייעצות משפטית בנוגע לצעדי ההמשך. במקביל להתייעצות הזו במשרד האוצר ממנים ועדה שנועדה לבדוק אם במקום להגיש כתב אישום, האם בסמכות משרד האוצר להחליט שפשוט אפשר להסתפק בקנס, קנס בלבד, מין כופר כספי כזה, במקום להגיש כתב אישום. מה התברר?
באותה בדיקה, התברר שהיו תקדימים למקרים בהם בעלי חשבונות שהוחזקו בהם סכומי מטבע זר, אפילו בסכומים יותר גבוהים מאלה שהיה ללאה וליצחק רבין, והם קיבלו אפשרות לשלם כופר ולהימנע מהעמדה לדין בהתאם לנסיבות האישיות או המיוחדות שלהם. הוועדה במשרד האוצר, שאולי לקחה בחשבון את הסיכוי שהגשת כתב אישום תוביל לצניחה במספר המנדטים של מפלגת העבודה בבחירות שממש אמורות תוך חודש להתקיים, המליצה שלאה רבין תשלם כופר בגובה חצי מהסכום שהיה לה בחשבון. היו לה $19,000, ואמרו תשלמי כופר של חצי מהסכום הזה, ובתמורה היא לא תועמד לדין. אבל זה לא מה שקרה. כי היועץ המשפטי לממשלה, אהרן ברק, שמע על ההמלצות של הוועדה, והוא הבהיר לכל הגורמים הרלוונטיים שאומנם מדובר על ראש הממשלה ועל רעיית ראש הממשלה, אבל כולם שווים בפני החוק. הראש אולי ראשון, אבל ראשון בין שווים. וראשי השלטון חייבים להתנהל מתוך דוגמה אישית. בכל הנוגע לשיקול הפוליטי ועל ההשפעה הזו של העמדה לדין על סיכוייו של רבין בבחירות, קבע ברק שמדובר על שיקול זר, שאינו רלוונטי בכלל לקבלת ההחלטה. בהתאם, כתב האישום החל להתגבש. עכשיו, כנסת נכבדה, עד כה פירטתי מה קרה. תיארתי את הפעולות שנעשו. עכשיו אני לרגע רוצה להתעכב ולפרט מה לא קרה, מה לא נעשה. יצחק רבין לא אמר, לא ידעתי, לא אמר. רבין לא תרץ את זה כאילו הוא חותם על מאות עמודים בנוהל קבוע, בלי לקרוא, ולכן לא ידע ולא הבין שהחשבון הזה בכלל קיים. בסדר גמור, אני צופה, אני מדברת לצופים שבבית. אני הגעתי במיוחד לשמוע אותה, תדע לך. אז מה עוד לא קרה? רבין גם לא אמר, אני עובד 18 שעות ביממה ואין לי זמן להתעסק בשטויות האלה. רבין לא טען שמדובר על מסע רדיפה אישי וממוקד בניסיון להפיל את שלטון השמאל, גם את זה הוא לא אמר. הוא לא שיגר בריונים להפגין מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה או מול ביתם של משפחות שכולות. הוא לא שיסע את החברה כדי לחמוק מאימת הדין, ולא שלח את שר המשפטים שלו כדי למוטט את יסודות הדמוקרטיה. רבין לא ניסה להעלים את הפרשה ולא התכחש להיבט הבעייתי שבה. הוא לא התחמק מחלקו בסיפור ולא זרק את אשתו מתחת לגלגלי האוטובוס הפלילי. עכשיו בואו נעבור למה רבין כן עשה בסיפור הזה. מה הוא כן עשה? הוא לקח אחריות והתפטר. בזמן שרחובות תל אביב התמלאו בחוגגים עקב זכייתה של מכבי תל אביב לראשונה אי פעם בגביע אירופה לאלופות בכדורסל, מי שפתח באותה עת את ערוץ השידור הציבורי באותו ערב, יכול היה לראות את הרעיון של יצחק רבין עם יעקב אחימאיר, רעיון שבו רבין, בשפה העברית אגב, לא באנגלית, בעברית, הודיע על פרישתו מראשות מפלגת העבודה בבחירות הקרובות, ועל פרישתו מראשות ממשלת המעבר שבראשותה הוא עמד. זה דבר נדיר, אנחנו לא רגילים לראות התנהלות כזו של אנשים שלוקחים אחריות. רבין אמר למראיין מילים ברורות. שימו לב מה הוא אמר. האחריות היא משותפת, פורמלית ומוסרית, של אשתי ושלי. כשנשאל אם גם הוא משך כספים מהחשבון או רק רעייתו, ענה רבין שזה כלל לא רלוונטי
משום שימו לב לציטוט המדויק, כל מה שהיא עשתה מקובל גם עליי. אין לנו סודות והכל מקובל בינינו. ועוד הוסיף רבין, אינני מוכן לכך שרק רעייתי תעמוד לדין, אם אכן תהיה זאת ההחלטה, ואם תהיה זאת ההחלטה, אני אעמוד איתה, ולא אסתתר מאחורי חסינות של חבר כנסת. ושלא תטעו, רבין בהחלט היה סבור שהפרשה הזאת קיבלה מימדים בלתי פרופורציונליים, מכיוון שהוא היה באותה עת מועמד לראשות הממשלה. אבל כמו שהוא אמר, איש בתפקיד ציבורי צריך להימדד בשני מישורים. מישור הדרך שבה הוא מבצע את תפקידו, והמישור השני הוא ההתנהגות האישית. אין לי ספק שבתחום ההתנהגות האישית היה פה משגה. היה פה משגה שלא העלמתי. דבריו של רבין. אני חושבת שיש הרבה לקחים מהסיפור הזה. הרבה השוואות שאפשר ואולי גם צריך לערוך. ואם צריך לשים את האצבע על מה שבעיקר השתנה בין אז להיום, חוץ ממצבה העגום של מכבי תל אביב בליגה האירופית, הרי זה 5 היבטים. הממלכתיות, האחריות האישית, הדמוקרטיה, התקשורת החופשית ושלטון החוק. 5 העקרונות האלו קורסמו ושוב קורסמו ועברו תהליך פירור מואץ, כדי שנתניהו לא ייאלץ לתת את הדין על התנהגותו האישית ועל ההתנהגות של בני ובנות ביתו. כפי שלצערי נחשף בשנים האחרונות, וגם ממש לאחרונה, מי שלא צפה בתוכנית עובדה. והנה עוד משהו שהשתנה מאז ועד היום. זה האקלים הפוליטי. לרבין היה לו ברור שהמפלגה שלו, מפלגת העבודה, לא תעמוד מאחוריו אם הוא לא ייתן את הדין על מעשיו. ולנתניהו, כל עוד הוא יאפשר לשותפיו לחלק ג'ובים, להגן את ההשתמטות, לממן אורח חיים של אי עבודה, ולקדם כל מיני פנטזיות כמו הקמתו מחדש של גוש קטיף. אף אחד משותפיו לא יצייץ ולא יעיר, חלק מטעמי בת יענה, חלק מטעמי קרנפות, חלק מטעמי פודל מבועל. זה הבן אדם שאתם נותנים לו לנהל את המדינה. האם לא נותרה בכם טיפת יושרה כדי לעצור את ההידרדרות המוסרית הזו?